חזק וברוך. ובכן, בסייעתא דשמיא, הפרשה שלנו שנקרא אם ירצה השם בשבת קודש, פרשת צו. וידבר אדוני אל משה לאמור, צו את אהרון ואת בניו לאמור. זאת תורת העולה, היא העולה על מוקדה על המזבח כל הלילה עד הבוקר, ואש המזבח תוקד בו. אז יש לנו, הפרשה שלנו ממשיכה לכאורה לדבר על הקורבנות. אז מה זה הכפילות הזאת? כבר למדנו בפרשה הקודמת, פרשת ויקרא, על קורבן עולה, על חטאת, על שלמים. אלא ההבדל הוא פשוט, אומר הרמב"ן. בפרשה הקודמת התורה דיברה לעם ישראל. בפרשה שלנו התורה מדברת ספציפי ישירות לאהרון ובניו. לכן התורה אומרת, צב את אהרון ואת בניו לאמור. אבל ההוספה שיש לנו בפרשה שלנו על פרשה הקודמת, זה לא רק באישים ששם דיברנו בויקרא על עם ישראל בכללות, ואילו כאן בפרטות על אהרון ובניו, אלא לא זו בלבד, גם כן יש לנו תוספת של כמה וכמה פרטים השייכים לאהרון ובניו, שדווקא המצוות האלה שייכים באהרון ובניו ולא בשאר ישראל. לכן התורה אמרה, צב את אהרון ואת בניו. הזוהר הקדוש דורש על הפסוק הזה בכמה וכמה אופנים, בכמה וכמה דרכים. הדרך הראשונה, הזוהר הקדוש בזוהר חדש, בדף הראשון של פרשת תרומה, בדף נון ב', הזוהר הקדוש שם מביא דבר נפלא מאוד, שבכל בוקר, איך שאדם קם ויוצא מפתח ביתו, צריך האדם לצאת עטור בטלית ותפילין. כאשר אתה עטור בטלית ותפילין מהבית, המנשק את המזוזה, אומר הזוהר חדש, דומה לזה יש גם בזוהר הקדוש בבית חנן, דף רס"ה, מלווים את האדם ארבעה מלאכי השרת. ואיך האדם זוכה לאותם ארבעה מלאכי השרת? כנגד כל ארבע מצוות שהוא מקיים אותם. מצווה אחת שהוא מקיים זה מצוות הציצית, מצווה השנייה תפילין של יד, מצווה השלישית תפילין של ראש, מצווה רביעית מצוות המזוזה. בכוח הארבע מצוות האלה שאנחנו מקיימים, זוכים שמלווים אותנו איך שיוצאים מפתח הבית. כל מי שזוכה לצאת מפתח הבית בטלית ותפילין, יראה כמה השכר שלו, כמה דבר עצום. יש מן הפוסקים של ימינו שדיברו האם מותר לאדם לצאת עטור מהבית בטלית ותפילין והוא נוהג ברכב, הרי לכאורה בשעה שהוא נוהג מן הרכב הוא מסיח את הדעת, וקיימלן שאסור לאדם להסיח את הדעת מן התפילין. על כל פנים, גם לאלה שאוסרים לנהוג עם טלית ותפילין ואומרים שזה דרך לא מכובדת, אף על פי כן יש להם אפשרות להניח את הטלית והתפילין לפני שנכנסים לבית הכנסת או בחדר הצדדי, ככה חכם עובדיה עליו השלום ועוד הרבה חכמים ככה היו עושים, להניח את הטלית והתפילין איך שבאים לבית הכנסת, לבית השם. וכאשר האדם זוכה להיות עטור בטלית ותפילין שיוצא מפתח הבית, נבראים ממנו ארבעה מלאכים והם מגינים עליו. בשעה שהוא מגיע לפתח בית הכנסת, יוצאים שם, הם מתחילים לקריא כרוזים. אם היה לנו אוזניים, היינו שומעים את הכרוזים של מלאכי השרת, ואומרים, תפנו מקום לפרצוף הקדוש. למה? שעל ידי כוח התפילין, בפרט תפילין של ראש, שבהם הגמרא דרשה במסכת ברכות דף ו', רבי אליעזר אומר, וראו כל עמי הארץ, כי שם השם נקרא עליך, וראו ממי קהלו תפילין שבראש, על ידי הכתר שיש לנו על הראש, כל הפרצוף שלנו מתקדש. לא סתם התפילין של רושם במעלה כזאת גדולה, שכל הפרצוף של האדם הוא מתקדש. וכך, איך זה האישה מתקדשת? על ידי שהאדם, אחד הפירושים, על ידי שאתה האיש קם מוקדם בבוקר, מניח תלית ותפילין מוקדם, ממילא אשתו כגופו גם היא מתקדשת, הפרצוף שלה גם כן מתקדש על ידי הקדושת התפילין של האיש. ולכן כמה חשוב שהאדם יקיים את הדברים האלה, כי החיצונים, אומר הזוהר הקדוש, הם רוצים להתגרות באוויר, בדרך. אבל על ידי שאנחנו, יש לנו ארבעה שומרים מלאכי השרת שמגינים עלינו מכל צער, ככה נכנסים לבית השם. באותה השעה שאדם נכנס לבית הכנסת, אומר הזוהר הקדוש, יקרא, טוב לקרוא את היום הראשון שבמעשה בראשית. מי בראשית ברא אלוהים? עד וערב היה בוקר יום אחד. אחר כך, יוסיף, אומר הזוהר הקדוש, את הפסוקים האלה של הפרשה שלנו, צב את אהרון ואת בניו לאמור, זאת תורת העולה. למה?
כשאדם הלך לישון בלילה, לך תדע איזה מחשבות היו לו, איזה הרהורים לא טובים היו לו. והירושלמי כותב במסכת יומא בפרק ח' הלכה זין, הירושלמי אומר, וזה זוהר מפורש בכמה מקומות, שהעולה היא התפקיד שלה לכפר על הרהורי הלב. על איזה הרהורים? זה אנחנו נראה בהמשך, על איזה הרהורים העולה באמת מכפרת. האם על הרהורי עריות? האם על הרהורי מחשבות עבודה זרה? על איזה הרהורים בדיוק? ברמק? או העולם, רבנו משה קורדיברו כותב גם בזוהר פרשת פיקודי בדף רש למתת, גם בזוהר על הפרשה בפרשת צו בדף חף זין, שעיקר העולה שמחפרת על הרהורי הלב זה על הרהורי מחשבת עבודה זרה, אבל במפרשי הירושלמי יש הרבה שפרשו שמחפר על הרהורי הלב, הכוונה על הרהורי העריות. בכל אופן, כתוב בירושלמי שהעולה מחפרת על הרהורי הלב, אז אם העולה מחפרת על הרהורי הלב, זה גם מחפר על כל המחשבות והאירועים שהיה לאדם כל הלילה בשעת השינה. אומר הזוהר הקדוש, לכן כשמגיע בבוקר יאמר את פרשת העולה לכפר על כל מה שהיה בלילה. לכן מפה ילמד האדם כמה חשוב לא לדלג שום קטע בתפילה. מי שקצת יש לו יד ושם בדברי הזוהר הקדוש, בפרט בדברי רבנו הרי בשער הכוונות ויותר מזה בסידור הרשש, רואה איך שכל קטע בתפילה איך זה מתחבר מעולם לעולם. מתחילים מהעשייה עד שעולים לאצילות, אחר כך מהאצילות יורדים ללמטה, וכל חלק וחלק זה הולך לפי החלות. יש החל אהבה, יש החל זכות, יש החל נוגה, כל החל והחל זה חלק מאוד חשוב בתפילה, לא שייך לדלג. מורבי סיפר לי שלפני למעלה מ-50 שנה, הוא זוכר איך שהיה פה בבית הכנסת מוסיוף, היה חכם יצחק כדורי, זכר צדיק וקדוש לברכה, אומר בפעמים כשלא היה מגיע לנצח המה, לא היה הספיק, היה מגיע לתפילה, הוא אומר, והוא קורא כל התפילה שלו כמונה מרגליות, לאט לאט, מילה במילה. הוא אומר, אלה כבר סיימו את התפילה, הוא איפה הגיע רק? הגיע להשם מלך. סיים שמה, חוזר, הולך למניין השני, ממשיך מהשם מלך. הוא אומר, לפעמים 3-4 מניינים לוקח לו עד שהוא מסיים את התפילה. אז מורבי סיפר לי שפעם הוא שאל אותו, אמר לו כבוד הרב, למה הרב לא מדלג לפי מה שכתוב בשולחן ערוך, שאדם מגיע לבית הכנסת, אז ידלג ואחר כך ישלים. אמר לו, לפי הרשש, לפי רבנו הרי, לא שייך דילוגים, זה עולמות. מה אתה רוצה, שיהיה חסר יד? שיהיה חסר רגל? אומר לו, גם לא שייך אחר כך להשלים. כלומר, גם התשלומים של אחר כך לפי הסוד, זה לא משהו חלק. למה? כי כבר עברת את העולם. אם עברת את העולם הזה, את אותו עולם שבנית, העולם הזה חסר. לכן לא שייך להפסיד פרשת העקדה, לא שייך להפסיד פרשת הקורבנות, לא שייך להגיד משנת איזה הוא מקומן. תראו בסידור הרשש כמה דברים עליונים, כמה תיקונים וכמה כוונות יש בכל משנה ומשנה במשנת איזה הוא מקומן, שתבינו לאיזה דברים מיוחדים יש פה. אז זה הזוהר הקדוש אומר שטוב שאדם יאמר את פרשת העולה כל בוקר, שעל ידי שהוא אומר את פרשת העולה זה מחפר לו על כל מה שחשב, על כל המחשבות הלא טובות שהיה לו בלילה. עכשיו, אני התקשיתי בזה קושיה מאוד יפה. מה למדנו עכשיו? שעולה, על מה היא מחפרת? על הרהור הלב. אלא מה רכבנו? האם היא מחפרת על הרהור הלב של העריות, או מחפרת על הרהור הלב של עבודה זרה? אני התקשיתי בזה. כתוב בגמרא במסכת זבחים, דף פ"ח עמוד ב', בסוף הפרק, גם בגמרא במסכת ערכין בדף ט"ז עמוד א', שכשהכהן היה לבוש 8 בגדי כהונה, אז כל בגד היה לו תפקיד של כפרה מסוימת. יש לך בגד שהוא מחפר על עזות מצח, זה הציץ, כמו מצח אישה זונה, אז הוא מחפר על עזות פנים. יש לך את המכנסיים שהם מחפרים על גילוי עריות. יש לך את האבנט שהוא מחפר על הרהור הלב. יש לך את המעיל שהוא מחפר על לשון הרע. וכן על זה הדרך, כל 8 בגדי הכהונה, כל אחד ואחד יש לו תפקיד על מה לחפר. אז אני שאלתי, למה צריך את קורבן עולה שהיא תחפר על הרהור הלב? הרי מה למדנו עכשיו? שהאבנט של הכהן היא כבר מחפרת על הרהור הלב. ואגב, הפשטות היא שאבנט מחפרת על הרהור הלב, זה לא רק אבנט של הכהן הגדול. הרי ב4 בגדי כהונה של כהן אדיוט, גם היה לנו שם אבנט, גם היה לנו שם המכנסיים, גם היה כובע. כל 4 בגדי כהונה שיש בכהן אדיוט, יש אותם גם בכהן הגדול, רק בכהן הגדול יש לו כפול, תשלומי כפל. אז שאלתי שאלה מאוד יפה, אגב, לא ראיתי מי שעומד עליה, למה צריך קורבן עולה בבית המקדש שתחפר על הרהור הלב? הרי כבר יש לנו את האבנט, והאבנט היא מחפרת. טוב, אז זה בשלמה, הקושיה הזאת היא טובה לזמן של בית המקדש. בזמן שאין בית המקדש, זה לא כל כך קשה, למה? כי אפילו שבטל לנו תורת עולה, קורבן עולה, אבל תורת עולה היא לא בטלה, ואדרבה,
תורת עולה היא נעשית בהרבה יותר בשלמות לכאורה מהקורבן, כמו שהביא מרן החידה ועוד. אז אם כך, חוזרים לקושייה, כשבית מקדש היה קיים, למה היה צריך גם אבנת וגם עולה, אם שניהם יש להם את אותה מטרה, לחפר על עירור הלב? אז היית יכול לתרץ ולומר שזה על עירור הלב של עריות, וזה על עירור הלב של עבודה זרה. אבל חשבתי תירוץ אחר. הגמרא במסכת קידושין בדף מם, עמוד א', הגמרא מביאה שם סתירה בין הפסוקים. האם מחשבה רעה, הקדוש ברוך הוא מצרף אותה למעשה או לא? כאשר האדם חשב לעשות דבר של עבירה. אם האדם חשב לעשות מצווה, הגמרא אומרת, חשב אדם לעשות מצווה ונאנס, מעלה עליו הכתוב כאילו עשה. כלומר, במצוות, גם המחשבות הטובות שלנו, הקדוש ברוך הוא מצרף אותם למעשה. יש אומרים מצרף, הכוונה מלשון צירוף וזיקוק וזיקוך, פעמים שחסר משהו בעשייה שאדם עשה, אז הקדוש ברוך הוא מביא לו איזה מחשבה שהיא הוא חשב אותה לעשות אותה לשם שמיים, ואז המחשבה של הלשמה שלא יצאה בפועל, היא תעלה כמו אותה, היא תעלה ותצרף מלשון צירוף, מלשון חיבור, או מלשון תיהור, או מלשון חיבור. כמו היה מעשה, שמעתי פעם ממרן הראשון לציון, חכם מרדכי אליהו, זכר צדיק וקדוש לברכה. הוא אומר שפעם בבחרותו, בצעירותו, הלך בדרך, פה בשכונה, ופתאום רואה את הרב חכם צדקה חוסיין, זכר צדיק וקדוש לברכה. רואה אותו כולו סס לשמח. אומר לו, תדע לך, שבת, איזה ברית מילה עשיתי. הוא היה מוהל. איזה ברית מילה, איזה שמחה. אמר לו, איפה כבודו עשה? אמר לו, הלכתי עד הקטמונים. והרב היה זקן מופלא, כבר קרוב לגיל 80. הלך ברגל מפה, מהשכונה, עד קטמונים. הראו שהתלווה איתו עם החכם, אמר לרב מרדכי אליהו, עוד מעט נדבר. טוב, אחר כך, כשנכנס הרב צדקה חוסיין, הוא יצא איתו, אמר לו, תשמע, הרב צדקה חוסיין לא עשה ברית מילה היום, אלא מה? סיפר לו את הסיפור. אומר, ערב שבת, הוא הלך עם הכלים שלו לשים אותם, למה הוא החמיר משום טלטול, שם את הכלים שלו בקטמונים, בשביל שהוא בדרך יעלה ברגל, גם לא יצטרך לטלטל, וגם לא יהיה לו קשה לסחוב. אמר, ביום שבת הוא הגיע לברית, שעה שלמה הלך תהלוך. כשהגיע לשם, ראה שזה מישהו מדבר. אמר לו, מה הדיבור? אמר לו, תשמע, אני פה קרוב במשפחה, ואני גם יש לי תפקיד של ברית מילה. ואני אומר לכם, אני כמוהל, לא פעם ולא פעמיים קרה לי כזה דבר. קראו לי כאלה דברים. אבל מה? היה לא מזמן, היה לי משהו כזה, היה לי ברית, אני כבר עשיתי את הברית. אחרי הברית, בא הסבא של התינוק, אומר לי, אתה יודע שגם אני מוהל? אמרתי לו, מחילה, אני לא יודע, הבן שלך הזמין אותי, ואיפה אני יודע שאתה מוהל? אחר כך שאלתי את הבן שלו, אחר כך, אמרתי לו, תשמע, אם אבא שלך מוהל, הוא קודם, למה לקחת אותי? אומר לו, כבוד הרב, הוא חובבן, הוא לא מוהל. היה סיפור כזה פעם עם הגאון, ראיתי על רב משולם דוביץ הלובייצ'יק, הוא סיפר, שפעם הרבי יואל מסתמר ישב בסנדקאות, והמוהל שם היה שם מוהל חובבן, לא זה. אז הוא מוהל חדש, והרבי יואל מסתמר הוא מאוד מאוד נלחץ, לראות באמת אם הברית היא כשרה והברית היא בסדר. כשנגמר הברית, הוא אמר למוהל, הרי המוהל בא לבקש ברכה מהסנדק, אז הרבי יואל מסתמר אומר לו, אתה יודע שגם אני מוהל? אז אמר לו, רבי, לא ידעתי שאתה מוהל. אם הייתי יודע שהרב מוהל, הייתי נותן לרב את הכלים. אז למה הרב לא מל? אמר לו, כי אני לא יודע למול. הבנתם מה הוא אמר לו? אמר לו, גם אני מוהל, כמו שאתה מוהל, גם אני יודע למול, אבל זה לא נקרא להיות מוהל. להיות מוהל זה להיות בעל מקצוע, לדעת טוב את העניין, שלא יהיה מכשול, חס ושלום. אז היה שם הרב צדקה חוסיין, הגיע לשם, והוא דיבר, אז הרב צדקה חוסיין אמר לו, תפדל, בכבוד, תמול אתה. אז אמר לו, מחילה כבוד הרב, אבל את הכלים שלי שכחתי בבית, לא הבאתי. אמר לו, אז מה הבעיה? הנה הכלים שלי, הנה המרתיק, הנה הכל כך תעשה את העבודה. אמר לו, אחר כך החכם מרדכי אליהו הגיע לרב צדקה חוסיין, אמר לו, כבוד הרב, אמרת לי שעשית ברית מילה ואתה הלכת מבוגר, שעה הלוך, שעה חזור, שהיית שם, נתת את הכלים שלך, ומי שלא התנסה בזה לא יודע כמה זה לא פשוט. לקח את העבודה שלו ונתת למישהו אחר, איך אתה אומר שעשית ברית מילה? אומר, תראה, בכל ברית שאני עושה, אולי יש לי איזה כוונה לא לשם שמיים. אומר, אבל עכשיו זה מחשבה טובה שהקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה, עשיתי אותה לשם שמיים. אומר, זה נקרא שעשיתי ברית מילה לשמה.
אז הגמרא מספרת שמה בקידושין דף מם, מתי נחשב לאדם העבירה כשהוא מצרף אותה למעשה? במחשבה טובה אמרנו שמצרפה למעשה. מחשבה רעה, מתי הקדוש ברוך הוא מצרף אותה למעשה או לא? אומרת הגמרא שתי אפשרויות. באפשרות הראשונה, הגמרא אומרת, תלוי. אם עכשיו האדם הייתה לו מחשבה רעה בר מינן, ואותה מחשבה רעה הובילה אותו בסוף לעשות גם כן את הדבר הרע. או, כזה דבר, אם אדם חשב לעשות דבר עבירה, ובסוף גם כן עשה את העבירה, את אותה מחשבה, גם הקדוש ברוך הוא מצרף אותה למעשה שהוא עשה. אבל אם, מתי אני אומר שמחשבה רעה אין הקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה? כאשר האדם עשה מחשבה רעה, והוא רק חשב ובאמת לא קיים את העבירה. הוא רק חשב עליה. בכזה מקרה אומרת הגמרא, אני אומר שמחשבה טובה, אין הקדוש, מחשבה רעה אין הקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה. לפי זה, אמרנו בסייעת הדשמיה לתרץ את הקושיה ששאלנו. מה שאלנו? למה צריך את קורבן עולה שמחפרת על ערעור הלב? הרי לכאורה מספיק את האבנט שבבית המקדש, שהאבנט של הכהן היה מחפר על ערעור הלב. תשובה, יש לחלק בין העניינים. יש הבדל, הרהור לבד בלי מעשה, יבוא האבנט ויחפר עליו. אבל הרהור שבסוף הוביל את האדם למעשה, אמנם על המעשה עצמו הוא מביא קורבן או משהו אחר, אבל הרהור עצמו זה מה שבא קורבן עולה ומחפר. גם לפי התירוץ השני של הגמרא שמה בעולה, שאומר שנה עשה עבירה ושנה בה נעשית לו כיתר, גם לפי זה יהיה לנו עוד תירוץ, לפי זה מתורץ העניין. בזוהר הקדוש, בזוהר החדש, רות, בדף קוף עמוד א', שם הזוהר הקדוש דורש, שואל שאלה מאוד יפה על הפסוק הזה. מה כתוב פה עכשיו? צו את אהרון ואת בניו למור. שואל הזוהר הקדוש, פשטות הפסוק, אהרון זה אהרון הכהן, בניו, אלעזר, איתמר, נדב ואביהו, הרי נדב ואביהו עדיין קיימים. רק בפרשה הבאה, בפרשת שמיני, אנחנו נלמד שהם הקריבו אש זרה והלכו שם לעלות, להתעדן בעידוני הנצח. אז אם כך שואל הזוהר הקדוש, למה כתוב צו את אהרון ואת בניו? וכי רק אהרון והבנים שלו? מה עם הנכדים שלו? מה עם כל הצאצאים? מה עם הכהנים של ימינו? וכי הכהנים האחרים לא צריכים להיזהר בדבר הזה? היא העולה על מוקדה על המזבח בכל המצוות שאנחנו לומדים כאן, אם זה מצוות תרומת הדשן, אם זה מצוות הקרבת קורבן העולה, שזה קורבן העולת התמיד. לכן הרבנו יואל כותב על מוקדה על המזבח, אומר תהפוך את האותיות, משחק מילים, קח את המוקדה, תהפוך אותו, יהיה לך קודמה. הרי הקורבן הראשון שפותח את בית המקדש, מה הקורבן בעבודת הקורבנות? יש עבודת המקדש ויש עבודת הקורבנות. העבודה הראשונה שנעשית במקדש זה להרים את הדשן. תכף נלמד למה היא הראשונה ומה הסוד שבמצוות תרומת הדשן. אז זה המצווה הפותחת את בית המקדש. אבל מה המצווה שפותחת את הקורבנות? איזה קורבן? קורבן התמיד. אם אדם לא עשה את קורבן התמיד ראשון, כל הקורבנות אחר כך שהוא עושה, הכל נפסל. הקורבן הראשון שפותח את עבודת הקורבנות זה קורבן התמיד. לכן האור החיים הקדוש מסביר למה כתוב פה בתורת כהנים, כמו שרשי אומר, ביותר התורה מזהירה על מה? דבר שיש בו חסרון כיס. איזה חסרון כיס יש בקורבן העולה? אז אומר האור החיים הקדוש, שאם הקריבו את קורבן, אם עשו עבודה אחרת קודמת לקורבן התמיד, אז נפסל העבודה, ולכן הוא יצטרך עוד פעם להביא, הביא עוד קורבן, עוד קורבן, נפסלו כל הקורבנות, יצטרך להחזיר את הכל מחדש, נמצא שיצטרך לשלם עוד יותר, לכן זה נקרא מצווה שיש בה חסרון כיס. ועוד הוא מוסיף מהגמרא בבבא קמא בדף פי ב', שהגמרא אומרת שמה, כשהיה מצור על ירושלים, כששונאי ישראל צרו, תראו עכשיו מה קורה שמה, איזה מצור, איזה דבר באוקראינה, אנשים בלי אוכל, אנשים בלי שתייה, לוקחים פתיתי שלג, מרסקים אותם בשביל לשתות מים, מי שלא היה שמה, לא יכול בכלל לדעת מה זה. אני הייתי נוכח שמה, לא פעם ולא פעמיים, 14 פעם הייתי שמה, והייתי שם כשהיה שם 25 מינוס מתחת לאפס. תבינו שאנשים שמה הולכים כבר בורחים שבועיים ויותר עם אותם בגדים. תתארו לכם, אנחנו משתדלים להחליף חולצה כל יום. מחליפים חולצה, מחליפים בגדים פנימיים, להיות נקיים, יתנהל לפניו, שאדם יהיה נקי, שהתפילה שלו תעלה כמו שצריך. הם עם אותם בגדים, אין להם בקושי בגדים ללכת, ואני מדבר על אחינו היהודים, מדבר על עם ישראל בעיקר. כל בריאה שהיא קיימת בעולם אנחנו חסים עליה, אם היא לא אשמה, והיא לא הסתרה, והיא לא גלגול של איזה אוקראיני שהרג יהודי,
בשואה או בתחבטת, אנחנו מרחמים על כולם, ורחמיו על כל מעשיו כתיב. אבל פי כן צריך לדעת שהיהודים זה ציפור הנפש של העולם. אנחנו היהודים, אנחנו צריכים כל יום, עכשיו זה זמן של מלחמה, יש הלכות מפורשות בשולחן ערוך, איך צריכים להתנהג בזמן של מלחמה. אתם יודעים כמה שאלות בחושן משפט באים שם כל יום, בהלכות נזיקין, בהלכות דמים, בהלכות נפשות, בדיני נפשות של פיקוח נפש. את מי להציל? יש לך איש, יש לך אישה, מי קודם? יש לנו הלכה, זה לא סתם. מתקשרים אליך, רואים לך כבוד הרב, אתה רב של, אני יודע מה, של אוקראינה, רב של לבוב, עכשיו יש שם הפצצות. הם שואלים אותך, אתה צריך לדעת. רגע, באים אליך עכשיו 100 פניות, אתה צריך להסתכל לפי ההלכה, מי קודם למי? צעיר, מבוגר, איש, אישה, שומר שבת, לא שומר שבת, יותר שומר, פחות שומר, אבא שלו יהודי, אמא שלו יהודיה. כל זה רבותיי, זה לא סתם מצילים את כולם מפני הדלקה. צריכים לדעת, גם בדברים האלה, אנשים מתעסקים שם בשאלות הרות גורל של דיני נפשות. יש לי הרבה מה לדבר על הנושא הזה מבחינה הלכתית. על כל פנים, צריך לדעת שמה שכתוב פה בזוהר הקדוש, לכן אומר שכשהיה מצור בירושלים, הגמרא מספרת בבבא קמא בדף פ"ב, לא היו יכולים להקריב קורבן. מה עשו? היו משלשלים להם כסף, והכסף יענה את הכל, הם משלשלים להם כסף, ואלה מביאים להם כבש תמיד, היו צריכים להוציא על כבשי התמיד הרבה ממון. לכן זה נקרא, אומר אור החיים הקדוש, דבר שיש בו חסרון כיס, כי קורבן התמיד, הוציאו עליו הרבה כסף. אבל הרמב"ן, עליו השלום, אומר פירוש אחר. רבנו הרמב"ן אור העולם, רבנו הרמב"ן עליו השלום, מיישר לנו את השכל. והרמב"ן אומר שהטעם שזה נקרא דבר שיש בו חסרון כיס, זה דבר תמוע לכאורה, למה? כי כל הקורבנות שהיו מקריבים בבית המקדש, היה איזה רווח שהוא לכהנים. נגיד, אם ניקח את קורבן שלמים למשל, אז יש שם זרוע לחיים בקיבה, הולך למי? הולך לכהן. יש דברים שהכהנים היו אוכלים, ובעלים היו מתכפרים. בקורבן עולה, הגם שהייתה עולה כולה כליל להשם, אבל האור שלה היה מגיע לכהנים. מזה היו יושבים, כותבים ספרי תורה, מזה היו מתלבשים בגדים, מזה היו עושים להם נעליים, היו עושים כל מיני דברים שהיה אפשר לעשות אותם מבחינה הלכתית, היו משתמשים בהם. אז שואל הרמב"ן, אז איזה חסרון כיס יש פה? אומר הרמב"ן, לא על קורבן עולה, אלא על המשך הפרשה. בהמשך הפרשה, בפסוקים י' ג' ועלה, אנחנו לומדים על מנחת חביתין ועל מנחת חינוך. מה זה מנחת חינוך? כהן, ביום הראשון, שבפעם הראשונה שהוא בא לעבוד בבית המקדש, הוא צריך להקריב ולהביא קורבן מנחה. וכיוון שהוא צריך להביא קורבן מנחה, ממילא מה זה נקרא? שהוא הוציא מנחה. מאיפה הוא צריך להביא את המנחה הזו? לא משל הציבור, אלא משל הכיס שלו. אותו דבר מנחת חביתין. מה זה מנחת חביתין של כהן גדול? כהן גדול, כל יום, כשהוא נכנס לעבוד עבודה בבית המקדש, לפני שהוא, ביום שהוא עובד עבודת המקדש, הוא צריך להביא איתו גם כן מנחה. אז גם מנחת חינוך וגם מנחת חביתין צריכים להביא אותה מהכיס של הכהן גדול. אומר הרמב"ן, לכן זה נקרא דבר שיש בו חסרון כיס. רבנו המהר"ל מסביר, תשמע, עכשיו אתה בא לשיעור תורה, אשריך זכית, אתה בתוך השיעור. תגיד, אבל שמע, בזמן הזה, עכשיו שאתה בתוך השיעור, אם אתה נהג מונית, אתה לא יכול עכשיו לעבוד, לעשות עוד כמה הסעות? יכול עכשיו להרוויח עוד כמה כספים. לא, אתה עובד מונית, אבנר. נו, אבל טקסי. אז זה עכשיו. אתה במאפייה, אתה עכשיו יכול לעשות עוד כמה שקלים, עוד כמה שעות עבודה. אומר אור החיים הקדוש, ככה הכהן. אומר המהר"ל, אותו דבר הכהן. הכהן, במקום לעבוד עכשיו במקדש, הוא יכול לעשות ביזנס. במקום לעשות ביזנס של עולם הזה, הוא עושה עבודת הקורבן. לכן זה נקרא מצווה שיש בה חסרון כיס. ולכן ביותר הכתוב היה צריך לזרז על דווקא בעבודת הקורבנות ועבודת המקדש בדבר שיש בה חסרון כיס. אז אם כן נחזור, שואל הזוהר חדש, למה כתוב צו את אהרון ואת בניו? מה עם הנכדים? מה עם שאר הכהנים? אומר הזוהר הקדוש, פירושו של דבר לא כך. צו את אהרון ואת בניו למור, הכוונה הייתה על כוונת הפסוק הייתה על המחשבה של הכהן. יש לנו כהן, לוי וישראל. שלושתם נצרכים לעבודת המקדש. שלושתם נצרכים לעבודת המקדש. גם הכהן, גם הלוי וגם הישראל. אבל
אף על פי ששלושתם נצרכים לעבודת המקדש, כל אחד ואחד יש לו כוונה אחרת בעבודה. איפה זה כתוב בפסוק? אישה ריח ניחוח. אישה זה כנגד הלוי. ריח זה כנגד הישראל. ניחוח זה כנגד הכהן. ושלושתם, גם הכהן וגם הלוי וגם הישראל, כולם נצרכים לעבודת הקורבן. אבל מי עיקר הפעולה שנפעלת בקורבן? זה הכהן. אומר הזוהר הקדוש, לכן כתוב, צו את אהרון ואת בניו. אם לא, אם אין את המחשבה, כל כהן שלא מכוון את הכוונה הראויה בעבודת הקורבנות, שלא יקריב קורבן, עבודתו לא רצויה. למה? כי עיקר עבודת הקורבן זה בכוונה. תמיד אני אומר שזה ממש ממשיל למה שכותב תלמיד חבר של רבנו הרמח"ל. רבנו הרמח"ל הפיץ את התורה שלו באיטליה, והיה לו אחד מגדולי תלמידיו שהוא נקרא תלמיד חבר שלו, רבי משה דוד וואלי, זכר צדיק לברכה. היה מקובל עצום, הוא קבור באיטליה, היה ענק שבענקים. והוא אומר שכך יש לנו בברית מילה, כשאדם לוקח את הבן שלו ומוהל אותו, הוא צריך לדעת שיש שם גם שלוש חלקים. חלק אחד זה אבי הבן בעצמו. אבי הבן הוא אחד. הוא זה שמביא את הקורבן. מי השני? הסנדק. הסנדק זה המזבח שעליו מונה הילד. המוהל הוא נקרא במקום הכהן. אז לפי זה כותב רבי משה דוד וואלי, ואני אומר את זה בתוספת נופך, אבל זה, למדתי את זה מתוך דברי קודשו. שהמוהל מעל הוא נקרא כמו כהן. ואם המוהל הוא כמו הכהן, אומר רבי משה דוד וואלי, אחד, כמה המוהל צריך לקדש את עצמו שיהיה לו מחשבות קדושות וטהורות. הרבה אנשים חושבים שרק הסנדק הוא זה שמשפיע על התינוק, וזה לא נכון. גם המוהל משפיע, כך כותב בספר המידות של רבי נחמן, ויש לזה כבר ראיות עוד קודם לכן, גם כן עוד הרבה קדמונים, כך כתוב בספר סוד השם של הגאון המקובל רבי דוד מלידה, עליו השלום, שחי לפני כ-400 שנה, ועוד, שהמוהל משפיע את הזיכרון לילד. הוא משפיע את הזכירה. אז אני אמרתי שזה בדיוק כמו שכותב הזוהר החדש ברות דף קוף. כמו שבקורבן יש לך את המביא הקורבן ואת המזבח ואת הכהן שמקריב, אותו דבר גם בברית מילה יש לך את אבי הבן שהוא כמו הישראל שמביא את הקורבן. הלוי זה דומה בעצם למזבח. כן, יש לך את המזבח בעבודת הקורבנות. והדבר השלישי שיש לך, והוא העיקרי, זה הכהן המקריב, שזה המוהל. לכם תראו מפה כמה חשוב כל דבר. זה מה שרמז, צו את אהרון ואת בניו למור. בזוהר הקדוש בפרשת פיקודי, בדף רש למתת, בפרשת צו, בדף חף זין, שם הזוהר הקדוש דורש עוד דרשה מאוד יפה, איך שכל הקורבנות נותנים, בכל קורבן יש חלק לסתרה אחרה. חייבים לתת לה משהו. אם היא לא מקבלת, היא לא שותקת. לכן תראו, בתפילין שלנו, תפילין של ראש, מה יוצא לנו משם? השערות, אומר הזוהר בפיקודי דף רש למד זין והלאה. אומר רבנו חיים הכהן, מהרם צובה, תלמיד של המערכו, בספרו טור ברקת, בסימן תברש צדיה, שזה הסוד של הגמרא במגילה, בדף זין, חייב, איניש, לבסום בפוריה, דלא ידע בן ארור המן לברוך מרדכי, ושם השתייה מרובה מאכילה. אומר, אתה יודע למה היין הזה? בסוד דכלו רעים שתו ושחרו דודים, כמו שאומר הזוהר בויקרא בדף ד' ודף ה', אומר אדם שנותן מהשתיית, אומר כמו שאתה, כמו שביום הכיפורים אתה נותן שעיר לעזאזל, חלק לסתרה אחרה, גם יין בפורים זה חלק לסתרה אחרה, למה? בשביל שיהיה עילוי לשכינה. והוא כותב מערך הכהן, כאשר האדם נמצא בסעודת פורים ושותה יין, יין זכה נעשה ראש, לא זכה נעשה רש. מי שזוכה ונעשה לו ראש, אומר הרבנו חיים הכהן, הרי הוא נותן בזה שמחה גדולה לשכינה. נספר לכם סיפור שבעל המעשה סיפר לי. 9 שנים לא היה לו ילדים, בר מינן. הלך לרב בן ציון אבא שאול ביום פורים. זה שסיפר לי את זה, זה לא בבלט. רב קהילה גדול שמחזיק למעלה מ-1,000 משפחות תחתיו. בצפון, אחד הרבנים הגדולים שיש לנו בצפון. והוא סיפר שביום פורים הוא כתוב לו המלך ביין, אז הוא שתה ושתה ושתה, וכשהגיע בסעודה לרב בן ציון אבא שאול, אמר בוא נלקח ברכה מהרב בן ציון. לקח, התחילו לשיר שם שירים, והוא התחיל לתופף על הראש של הרב בן ציון אבא שאול. ליהודים, ליהודים, הייתה אורה ושמחה וששון, וככה.
אחר כך, למחרת, שהתפקח מיינו, אנשים אמרו לו, אתה יודע מה עשית אתמול? רבן של ישראל, עשית לו ביום פורים, עשית עליו תופים. הוא מסכן, בכה, הלך, הוא סיפר לי, אומר, הלכתי לרב בן ציון, אמרתי לו, מחילה הרב על מה שהיה אתמול, הייתי בשחרותי. אמר לו, חכם בן ציון, גם אם היית לוקח כיתון של מי שופכין ושופך עליי, הייתי מוחל לך בלב שלם. בשביל זה היה הרב בן ציון אבא שאול. ובאמת אחר כך אמר לו, כבוד הרב, מה יהיה על ילדים? הוא אומר לו, תקבל בעזרת שם השנה, ובאמת באותה שנה זכה. השם יעזור שנזכה לכל ההשפעות הטובות של פורים, נזכה בעזרת השם, שהקדוש ברוך הוא יחזיר לנו את עבודת המקדש ועבודת הכהנים והלוויים במהרה בימינו, אמן ואמן. חזקים וברוכים. בכבוד, כבוד ידידנו, אהובנו, ביעקב שמש, בכבוד. ברוך אתה ה' אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו.